שלום לכולם, גם שלום בזום, אני לא יודע מי בזום, בכל אופן, אחד רבי. כן. טוב, ויאמר יעקב אל לבן, הבא את אשתי כי מלאו ימי ואבוא אליה. ויאסוף לבן את כל אנשי המקום ויעש משתה, ויהי והערב ויקח את לאב איתו ויבא אותה אליו, ויבוא אליה, ויתן לבן לה את זלפת שפחתו אליו איתו שפחה. ויהי בבוקר, והנה היא לאה, ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? אני לא ברחל עבדתי, אך ולמה ריביתני? ויאמר לבן, לא יעשה כן ממקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. מלא שבועה זאת, וניתנה לך גם את זאת, בעבודה אשר תעבוד עמדי, עוד 7 שנים אחרות. ויעש יעקב כן, וימלא שבועה זאת, ויתן לו את רחל ביתו, לא לאישה. אז אני לא רוצה לעסוק ברמאות של לבן, אני רוצה לעסוק בפסוק הראשון והאחרון בכל הקטע, בקטע הזה, שמדבר על מלאו ימי. מה הכוונה מלאו ימי? מה זה וימלא שבוע זאת? מה מדובר? מה זה מילוי הימים? אומר רון קלוס, ואמר יעקב אל לבן, הבי עתידתי, הרי שלימו יומי פולחני ואו לבטה. מה הכוונה מלאו ימי? הכוונה הימים שאני עובד בהם. ימי עבודתי. הוא התחייב יעקב התחייב לעבוד, עבודך 7 שנים ורחל ביתך הקטנה. אז עכשיו הוא צריך, נשלמו יומי העבודה. ומה הכוונה וימלא שבוע זאת? אורגלוס אומר, אשלים שבועתה דדה. מה זה שבוע זאת? הכוונה שבוע של זאת. על מה מדובר? אז בואו נראה את רש"י. קודם כל מלאו ימי. מה זה מלאו ימי? שאמרה לי אמי, מלאו ימי. לא הכוונה שרש"י לא מסביר שנשלמו ימי עבודה כמו אונקלוס, אלא מסביר מלאו ימי שאמא שלי אמרה לי שאני כבר צריך נכון? רבקה שלחה את יעקב, אמרה לו ושבתה עם ימים אחדים, אז זהו, אני צריך לחזור. ועוד מלאו ימי, שהרי אני בן 84 שנה, ומתי יעמיד שאני 12 שבטים? וזהו שאמר ואבוא אליה. והלוקל שבקלים אינו אומר כן, אלא להוליד תולדות אמר כן. החזל ערים, רגישים. מה הוא אומר? אני תביא את אשתי אמונה מים ואני אבוא אליה. זה לא מנומס ככה לדבר, כולם יודעים, הכל יודעים כלם על המחסת לחופה אומרת הגמרא, אבל כל מי שאומר את זה בפירוש הזה. מנבל את מי, למה יעקב אומר אבוא אליה? הוא בא להגיד לו שאני, יש לי פה משימה, שליחות, זה הכוונה של יעקב. אביב הבוקר ועיני לאה מפורסם, אבל בלילה לא הייתה לאה, לפשמסר יעקב לרחל סימנים, וכשראתה רחל שפרסים לו לאה אמרה, עכשיו תקלם אחותי, עמדה ומסרה לאותן סימנים. קו זין, מה זה מלא שבוע זאת? דבוקו, שרינקוד בחטף, שבוע של זאת, ואין 7 ימי המשתה, בתלמוד ירושלמי מועד קטן. אז אנחנו נראה בעזרת השם את הירושלמי הזה עוד מעט, אבל קודם כל, רק פשט רש"י, מה הכוונה מלא שבוע זאת? יש כאלה תורים, הכוונה היא שיעקב צריך לחכות עוד 7 שנים לרחל. לא צריך לחכות עוד 7 שנים. כמה צריך לחכות? 7 ימים. עוד 7 ימים. 7 ימים לא צריך לחכות. למה? 7 ימי המשתה. מי אמר שעושים 7 ימי המשתה? מה שמכונה אצלנו 7 ברכות. מי אמר שעושים? עושים, ברור שעושים. לא, ברור ללבן ויעקב שעושים. נכון? טוב. ואי אפשר לומר שבוע ממש. שאם כן אני צריך לנקד בפתח השין. אם זה סתם מילה שבוע, שבוע שלא קשור לשבע ברכות, או 7 שנים, אז זה צריך להיות שבוע, לא שבוע, בשבוע. ועוד ששבוע לשון זכר, כדכתיב 7 שבועות יספור לך. לפיכך אין משמע שבוע, אלא 7, כלומר שבעת. יש בעברית, אנחנו מדברים על שבוע, שבוע, אבל פה זה לא שבוע, פה זה שבוע של. שבוע זאת, הכוונה היא שבוע של זה, כמו אונגלוס. רש"י מסביר את ההכרח הדקדוקי להסביר כמו אונגלוס. וניתנה לך לשון רבים כמו נרדה ונבלה ונשרפה, וזה לשון וניתן. גם את זאת, מיד לאחר 7 ימי המשתה ותעבוד לאחר נישואיה. זאת אומרת, לרחל, באב אמינה, הוא היה צריך לעבוד קודם 7 שנים ואז להתחתן, אבל קיבל את לאה ברמאות של לבן, ועכשיו את רחל הוא מספיק 7 ימי המשתה. לא, כן, לא צריך 7 ימי... זה יוצא עוד 20 שנה? זה יוצא מה? אוקיי, אם עכשיו נשאר השנים, לאה 7 רחל ועד עוד 6, אחרי שלבן אומר, אני כבר כסף, ועוד שיהיה פה קצת... נכון. עדיין
כן, רק השאלה היא מתי הוא התחתן. הוא לא התחתן אחרי 14 שנה, הוא התחתן אחרי שבוע. נכון. לא לחינם. אתה ויודעת שהזום לא מושתק, כן? אתה... לא לחינם, לא לחינם, יעקב אומר, מעט ורעים הוא ימי שני חיי. כן, נכון? הוא רצה לחזור 13 שנה, עוד צריך לחכות עד ש... טוב. אומר הרמב"ן, כי מלאו ימי שאמרה לי אמי, ועוד, כי מלאו ימי הריני בן פ"ד שנה, ומתי יעמיד יהודת שבטים לשון רש"י. מלא שבוע זאת, דבק הוא בחטף, שבוע של זאת, ואין זה ימי שתי, גם זה לשון רש"י. ואם כן, למה לא פירש הרב מלאו ימי על שני עבודה והתנאי ששלמו כדברי אונגלוס, והוא משמעות הכתוב באמת? הרי למה, כמו שהוא אמר, הכוונה היא כזאת. בשביל להבין את, אני אקדים, אחרי זה הרמב"ן אומר זה בפירוש, פשוט הוא מקדים קודם את הקושיה, ואז הוא מסביר מה זה. לפי אונקלוס, למה אתה אומר וימלא שבוע זאת? מי הכרח אותך להגיד וימלא שבוע זאת שביעת ימי המשתה? אולי הכוונה תשלים את העבודה שהיית חייב לה? מי אמר לך שעשית כבר את העבודה? אתה צודק, זאת התשובה. הוא עשה כבר את העבודה. מי אמר לך שהוא השלים את העבודה? כי הוא קיבל את לאה. לא. לא, אולי הוא קיבל את לאה אולי כאילו לבן הסכים שיקבל אותה לפני הזמן. הפסוק, כי מלאו ימי. לפי אונגלוס זה מובן. מלאו ימי הכוונה היא, גמרתי את העבודה שלי. ואז מה זה מלא שבוע הזאת? מה לבן עוד אומר לו? מה לבן עוד רוצה? הוא כבר... לבן לא אכפת, מה... או, יפה, אתה אומר את הרמב"ן עוד יותר, יפה, אז זה אותו. אומר הרמב"ן אותם. ולשון ראשי מלא שזה. ואם כן, למה לא פירש הרב, אני בשורה החמישית ברמב"ן, מלאו ימי על שני עבודה ותנאי שלמו כדברי אונגלוס, והוא משמעות הכתוב באמת. ובשביל הימים שאמרה לו אמו, גם מפני זקנתו, לא ייתן לו לבן ביתו קודם זמנו אשר ייתנו שניהם, ודי שיקיים תנאו. אם יעקב לא השלים את העבודה, מה אומר ללבן? תשמע, לבן, אני כבר זקן, צריך לחזור הביתה, זה, מה, לבן אכפת לו כל הדברים האלה? התחייבת לעבוד 7 שנים, תעבוד 7 שנים. על כורחנו, הרי הוא מדבר עם לבן, אז הוא צריך להגיד נימוקים שמתיישבים על לב לבן. רשי, כאילו, זה שקושי על רשי, איזה נימוקים יעקב נותן? מה אכפת ללבן כל זה? וכדברי אונקלוס, הוא שנצטרך לפרש מלא שבוע זאת אל ימי המשתה, כי ימי עבודה שלמים היו כאשר אמר לו יעקב, וכן פרש רבי אברהם. דווקא אונקלוס יותר פשוט, יותר מובן, שמלאו ימי, הכוונה, נשלמו ימי העבודה, ואז הוא אומר לו, תחכה עוד שבועת ימי המשתה. אבל יש בעיה אחרת, בעיה נוספת בכל החשבון הזה. ואני לא ידעתי, כי שבעת ימי המשתה תקנת משה רבנו לישראל. בירושלמי כתוב שמשה רבנו תיקן לישראל שבעת ימי המשתה. אז מה פתאום לבן דואג לשבעת ימי המשתה? ואולי נאמר שנהגו בהם מתחילה נכבדי האומות כעניין באבלות, דכתיב ויעש לאביו אבל שבעת ימים. מאוד מעניין. זה דבר שנמצא ברבן בהרבה מאוד מקומות. נראה את זה בעזרת השם עוד מעט, בעוד מקום בפרשה. שבעצם הרבה דברים בתורה כבר התחילו עוד לפני התורה. התורה נתנה תוקף או ביססה הלכתית את המנהג שהיה נהוג לפני מתן תורה. ומה הדבר השני? גם שבעת ימי אבלות. בירושלמי כתוב שמשה רבנו תיקן ישראל שבעת ימי המשתה, שבעת ימי אבלות. אז... אבל מה זאת אומרת? עוד פעם, כתוב ויעש לאשר אמר כפסד הירושלמי, וכתוב ויעש לאביו אבל שבעת ימים, אתה רואה שזה משהו קדום. תשובה, שזה, באמת זה משהו קדום, והתורה באה ואישרה את זה. התורה באה וחידדה את זה. נצטרך עוד יותר לחדד, נחכה עוד קצת. ובראשית רבה, שאין מערבים שמחה בשמחה, או מה שלמדו כאן בירושלמי, בראשית רבה, שאין מערבים שמחה בשמחה, שאינו כלל, אין מערבין שמחה בשמחה. למה אין נפקא מינה? לא מתחתנים בחול המועד, בחג. לא מערבים שמחת הרגל בשמחת... אבל יש עוד נפקא מינה, שאי אפשר להתחתן עם שתי נשים כאחת. טוב, אנחנו לא כל כך חושבים על זה, בכל שתחתן עם אחת, תחתן עם שתיים. אבל אולי רוצה להתחתן עם שתי נשים, אז אי אפשר קודם מלא שבוע זאת, ואז אחרי זה נדע לך גם את זאת. מה אתה לומד מלבן? זה סמך בעל ומנהגי הקדמנים קודם התורה. זה נכון, זה רק רמז שככה הם נהגו שלכל אישה יש את השבע ברכות שלה. זה לא הוכחה.
בצד ההלכה, לא יודע מה, מספיק יום אחד, לא יודע, אבל לא צריך בכלל כל השמחה. נפרד את זה יותר. בהמשך בצד השם. אבל בגמרא שלנו, לא למדוע מכאן. ודרשו המוויה שלמה את החג. לומדים איזה דרשה משלמה המלך, שלא יירב את שמחת בית המקדש בשמחת החג. ויתכן לומר, כי היה זה מחילוף מזכורתו עשרת מונים. כי יעקב אמר לו מתחילה, כי מלאו הימים, ולבן שתק ונתן לו לאה. ואחר כך אמר לו לבן מלא שבוע זאת, כי עדיין לא מלאו ימי עבודת לאה, וקודם זמני נתתי עלך. אומר לך הרמב"ן בכיוון אחר לגמרי. יעקב אומר לו, נשלמו ימי. מה הכוונה אונקלוס? סיימתי את העבודה? לבן נותן לו את לאה, ומה הוא נזכר אחרי זה? מה פתאום? מה פתאום? מה? לא נגמר באמת. לא נגמר באמת. ויעקב שמע אליו, וימלא אותם כדברי לבן, כי מה יכול, אז מה יוכל לעשות? והוא ברחל יחפוץ. ולכן למה כתוב בתחילה, והיא במלות הימים, ויומר יעקב ולבן? מעניין, הרמב"ן כאילו מצפציפה מהתורה, שכתוב ויומר יעקב ולבן, תגיד מה קרה קודם, מה קרה שיעקב בא ללבן? ועוד ייתכן לומר, כי כאשר היה בשנה השביעית, אמר יעקב ולבן, הווה את אשתי כי מלאו ימי, שזו שנת מלות הימים. אולי נסביר מה היה ויכוח בין יעקב ללבן. יעקב אומר מלאו ימי, כבר השנה האחרונה, תן לי בתחילת השנה. ומה לבן אומר לו? לא, מה פתאום, אתה צריך לחכות... כלומר, אז עוד פעם צריך לחדד. פסוק אף זה ילמלא שבוע זאת, כלומר, אתה עוד חייב לי עליה. לא רק רחל שמשים, אתה עוד חייב לי זה? למה אתה עוד חייב לי? כי נשאר, אז לא נשלם הזמן. ועוד ייתכן לומר, כאשר היה בשנה השביעית אמר יעקב, ללבן הווה את אשתי כי מלאו ימי, שזו שנת מלאת הימים. וכן זקן עם מלא ימים, הוא אשר הגיעו לשנת סופו. כשאומרים לאדם זקן שהוא מלא ימים, הוא לא התכוונו להגיד שהוא מת, שמלאו כל ימיו. הכוונה היא הוא כבר בסוף חייו, באחרית חייו. הוא אשר הגיעו לשנת סופו, וכן עד יום המלאת ימי מילואיכם, עד יום השביעי שבו ימלאו ימי מילואיכם, ימי המילואי. או שעבר מלאו בעבור שהיו קרובים להימלא, וחשובים כמלאים. אז יש לנו פה כמה הסברים, מה הכוונה מלאו ימי. רש"י, אונקלוס הסביר, נשלמו ימי העבודה. האם לגמרי נשלמו ימי העבודה? אז מה לבן רצה מיעקב? מה זה מלא שבוע זאת? צריך להסביר שזה הולך עד שבעת ימי המשתה, אבל קצת נסתבך, היה בכלל שבעת ימי המשתה, לא היה. אפשר להסביר לו, שמלאו ימי הכוונה היא, אנחנו בשנה האחרונה, או אפילו עוד בסוף השנה האחרונה. יעקב כבר רצה לקצר את ההליכים. ולבן, כאילו בהתחלה הסכים, כאילו הכל בסדר, או לא יודע, או לא הזכיר לו שום דבר. בסוף אמר לו, רגע, אתה חייב קודם להשלים. לבן, בקיצור, לא דקדק איתו עד ה... סליחה. שלושה הסברים יש. הסבר אחד שבאמת מלאו הימים ולבן רימה אותו והחליט שלא מלאו הימים. יכול להיות שבאמת לא מלאו הימים, אז למה יעקב ומה הצדקה של יעקב? שזה כבר השנה האחרונה או לקראת הסוף. וכן בסדר האחר, כלומר בוישלח בצאת נפשה כי מתה, ביותה קרובה לכך וחשובה כאילו מתה. וזה טעם ואבוה אליה, כלומר, לא שתתן אותי ואליך, אבל שיסענה ואשלים מעט הימים אשר עליי, כי מעטה לא תראה מני שאזבקה. אז עכשיו תראו איך, יש פה, תראו איך רש"י ורמב"ן קוראים את הדברים. רש"י קורא את זה בדרשנות. מלאו ימי, יש לי שליחות אלוקית, ואני צריך להעמיד תולדות, 12 שבטים. כן? אומר רמב"ן, אתה מדבר עם לבן, אתה לא מדבר עם ריבונו של עולם. מלאו ימי, הכוונה היא... שתדע לך, אני כבר עומד לסיים. ומה הכוונה ואבוה אליה? הכוונה היא, מה אתה דואג? אל תהיה לחוץ, אני לא בורח לשום מקום, אני מתחתן ונשאר פה לגור. אז אל תדאג שאני אשלים את השבטים. טוב, אחרי שאמרנו את זה, אפשר להגיד שיעקב דיבר בשתי רמות. יש ככה בזוהר, כשיעקב משתחווה לעשיו, הוא בעצם משתחווה לשכינה. בגלוי, הוא משתחווה לעשיו. יעקב חושב על השכינה. אז יעקב מדבר עם לבן, אבל בנסתר הוא חושב על השליחות האלוקית שיש. ורבותינו עשו מדרש בלשון ואבוא אליה בעבור שנינו דרך מוסר להזכיר כן, אף כי בצדיקים, אפילו באדם רגיל זה לא מוסרי, כן, אנחנו בצדיקים. אבל הכוונה היא מה שאמרתי. ואחר כך אמר לו לבן מלא שבוע השנים של לאה זאת, כי אולי בעבור שעברתי על דעתך לא תשלים אותן. כלומר שלא תחשוב שזה שקיבלת עכשיו את לאה במקום רחל, אתה לא תשלים את העבודה שלך. אתה תשלים עד הסוף את השבע הראשונות,
ואת השבע השניות. או כדי שידוע מתי התחילו ימי עבודת רחל, ואז אתן לך אחרת בעבודה אשר תעבוד עם עדי לאחר הנישואין. אז כלומר הוא רוצה להדגיש באופן פשוט, מלא שבוע זאת, בוא נעשה זה מסודר. נגדיר מתי אתה מסיים לעבוד עבור לאב, מתי אתה מתחיל לעבוד עבור רחל. אז, קודם כל אני רוצה לסגור את הפינה, הזכרנו את מנהג הקדמונים שהרמב"ן מדבר עליו הרבה, זה בפרשה שלנו בהמשך. הליכר בני אדוני כי לאוכל לקום מפניך כדרך נשים לי. כך אומרת לבן כך אומרת רחל ללבן, היא גנבה את התרפים והיא יושבת, שמה את התרפים בחר הגמל, היא יושבת, הוא מחפש בכל האוהל והיא לא קמה. לא הבינו אותי, מה התנצלות זה? וכי האנשים אשר להם האורח לא יקומו ולא יעמודו, בסדר, יש לה מחזור, זה עכשיו סיבה שהיא לא תקום. אולי אמרה כי ראשה ואיבריה כבדים עליה, והיא חולה בבוא האורח כי כן דרכה. טוב, כן, לא מרגישים טוב. יש תופעה הזה, שאלה בווסת, מה מרגישים? תופעות נשים שונות, חוות דברים שונים. יש נשים שמאוד סובלות, זה התירוץ. וכל שכן במעטות הלידה כרחל, שדמיהן מועטין והאורח הכבד עליהם מאוד. אז אנחנו רואים את רפואת הפוריות שלפני לפני 3,000 שנה, הם הניחו שנשים שפחות יולדות, הם הניחו שהלידה היא פונקציה של הדם. ולכן נשים שפחות יולדות, זה אומר שיש להם גם פחות דם, הם רואות פחות דם במחזור, וזה גם מאוד כואב להם. למיטב ידיעתי אין איזה שום בסיס במציאות המדעית שלנו, אבל בסדר, זה מה שהרמב"ן ידע. אז הוא לא יודע אם זה על 3,000 שנה או הרמב"ן שזה טוב. והנכון בעיניי, כי היו הנידות בימי הקדמונים מרוחקות מאוד, כי כן שמן מעולם נידות לריחוקן, כי לא יתקרבו אל אדם ולא ידברו בו, כי ידעו הקדמונים בחומתם שאבלן מזיק. אז אנחנו ממשיכים לדבר. עכשיו זה לא רפואת הפוריות של ימי קדם, זה רפואת נשים של ימי קדם. אנחנו בשבילנו, יש נשים נידות, אף אחד לא יודע, לא מתעסקים עם זה בכלל. זה לא, חוץ מזה שהן רואות דם, קצת סובלות, כאבים או כל מיני מחושים, אבל אין זה שום השלכה אחרת. לרמב"ן, וכפי הנראה זה כך היה מוסכמה בכל העולם העתיק, נשים נידות זה מזיק. אנחנו מרחקים אותם, זה לא כזה, זאת אומרת, מי שמכיר, רוצה לדעת אתיופיה, כך היו נוהגים באתיופיה, אישה כשהיא נידה, יש לה אוהל, אוהל נפרד שבו היא נמצאת. בסוגריים, כשיש דין, בעזרת השם יחזרו דיני תומה וטהרה של התורה, אז נסתבך. אישה נידה מתמת את מתמת משכב ומושב, המיטה שלה טמאה. גם כן. אז מה עושים? כל פעם מטבילים את המיטה, מה זה? טוב, צריך יהיה מאוד מסובך. בכל אופן... מה? לא הבנתי. לא הבנתי. רש"י כותב שם שהייתה נידה. לא, רש"י לא כותב שהייתה נידה, רש"י... מה, בשרה? כן. רש"י לא אומר שם באוהל אחר, רש"י אומר שהנה באוהל להגיד שצנועה הייתה, לא זכור לי שרש"י אומר שם שהיא באוהל אחר. כן, הוא אומר שחזר לאורך כנשים, אבל לא זכור לי שהוא קישור ביניהם, זה קישור דווקא מעניין, שהייתה באוהל... טוב? לא, זה ברור ש... עוד פעם, בעולם העתיק זה ברור, אני לא יודע... לא יודע איך במקומות אחרים אנשים הרשו, כלומר, אתה גר בעיר, אתה צריך עוד בית נפרד לנידה, זה מאוד מסובך. כשאתה גר בכפר ויש לך שטחים גדולים, אתה יכול לשים אותה באוהל אחר, אבל בעיר זה יותר מסובך. טוב, בכל אופן, נידה הכוונה מרוחקת. כי לא ידוע קדמנים בחומתם שאבלן מזיק, גם מבטן מוליד גנאי ועושה רושם רע, כאשר בערי הפילוסופים עוד אני עתיד להזכיר נשיונם בזה. והוא יושבות בדד באוהל, לא ייכנס בו אדם. כלומר, אצלנו נידה, אנחנו רק מדברים בלשון של איסור, של שמירת נגיעה, כן? הסיבה שלא נוגעים באישה לפני החתונה, הסיבה ההלכתית הפשוטה, זה נשים לא טובלות והן נידות, נידה ערווה, אסור לקרב. אבל בעצם, האזהרות של התורה, אומר הרמב"ן, קשורות גם כן לאיזו תפיסה בסיסית שנידה היא מרוחקת, נידה מזיקה, נידה זה. היום, שאנחנו יודעים אפשר להגיד אבל הורות רוח, שום דבר רע לא קורה מדיבור עם נידה ומזה, אבל בכל זאת דיני התורה שרים וקיימים, רק הרמב"ן ברור לו שיש מיני הקדמונים שהתורה מתבססת באחר על גבי מיני הקדמונים. כמו שהזכירו רבותינו מסכת, שנמרת של מסכת נידה, תלמיד אסור לשאול בשלומה של נידה, רבי נחמיה אומר אפילו הדיבור עצמי פיה הוא טמא,
אמר רבי יוחנן, אסור אדם ללך אחר הנידה ולדרוס את הפרה שהוא תמה כמת, כך הפרה שנידה תמה ואסור לענות ממעשה הדעה. טוב, ככה הייתה התפיסה, פורסם ברמב"ן, גם ב... מה? כן. נכון. כן. מה ראתה התורה, נכון, יפה. שאל, מה ראתה התורה לחזק את מינה, את המנהג הקדמונים שהוא שטות? יפה. אז התשובה, אז זאת שאלה מצוינת. אני צריך, אפשר לחשוב על, אני לא צריך לדייק בכל מיני כיוונים. אני אציע כיוון אחד, אני לא אומר שהוא היחידי שאפשר להגיד. אפשר, הכיוון האחד הוא שיש הבעיה בנידה היא בעיה רוחנית. לא בעיה גשמית. התורה הרחיקה נידה, התורה הרחיקה כי מבחינה רוחנית זה מזיק לאדם להיות איתה. לא מבחינה גשמית, מבחינה רוחנית זה מזיק. אפילו לאדם עם אשתו. כן? לא, אז צריך להגיד אחרת. הקדמונים הרגישו שיש בעיה, אבל הם לא הבינו מה הבעיה. זה בכיוון של ארון התרופות, של המשל התרופות של בקשי הכוזרי. זאת אומרת, כל מיני דברים... כמו קורבנות. קורבנות לעבודה זרה זה אבל ושטות. קורבנות לריבונו של עולם זה קודש קודשים. אז כשהקדמונים הקריבו קורבנות, הם הרגישו שיש משהו אמיתי בקורבנות. אבל לא ידעו איך ליישם את זה, לא ידעו מה לעשות עם זה. אז גם פה, ככה לדעתי אפשר להסביר. יש בנידה בעיה רוחנית. הם לקחו את זה לבעיות גשמיות. שזה באמת אבן ורות רוח, אבל בעיה רוחנית די נכונה. כמובן צריך להזכיר שכשהקדמונים התרחקו מנידה, זה מנידה כשהוא ראה מחזור, זה לא שהיא טבלה אחרי זה או משהו כזה. ואנחנו מתרחקים מנידה, לא מספיק שהיא כבר לא רואה, היא צריכה גם לטבול, כן? אז בכל מקרה יש פער בין התורה לבין הזה. טוב. בסדר, זה באמת, צריך לאיזה דיון שלם על גבי הרמב"ן הזה, אני מסכים. ולכך אמרה רחל, ראויה הייתי לקום מפני אדוני לנשק ידיו, אבל דרך נשים לי ולא אוכל להתקרב אליך, וגם לא ללכת בו אל כלל שלא תדרוך אתה אף הרגלי, והוא הכריש ממנה ולא ענה אותה, כי לא היו מספרים מהם כלל מפני שדיבורה תמה. אז בהנחה שזה היה, בואו נקבל שהרמב"ן צודק, אז רחל עשתה תרגיל מאוד פשוט ללבן, כן? לבן מגיע לאוהל, רחל אומרת לו שהיא נידה, אז מה הוא עושה? תופס את הרגליים, בורח כל רגע פה, מי יודע מה יהיה? גמרנו, זה... טוב, אז בואו נחזור לתקנת משה רבנו. אומר, פוסק הרמב״ם, מצוות עשה להתאבל על הקרובים שנאמר וחלתי חטאת היום היטב בני השם. ואין אבלות מן התורה אלא ביום הראשון בלבד, שהוא יום המיטב, יום הקבורה. אבל השאר השבעה ימים אינו דין תורה. אף על פי שנאמר בתורה ויעש להביא אבל שבעת ימים, ניתנה תורה ונתחדשה הלכה. ומשה רבנו תיקן הם לישראל שבעת ימי אבלות ושבעת ימי המשתה. תראו איזה מדהים. יש מנה קדמונים של שבעת ימי אבלות וגם שבעת ימי המשתה. זה מנה קדמונים. אבל התורה דווקא לא מקבלת את המנהג הזה לגמרי. מה התורה קובעת? רק יום אחד. בא משה רבנו, זה עוד דבר בסוגריים, ככה מבין, כאילו תקנה של משה רבנו, ומוסיף, ונותן תוקף למנהג הקדמונים. לא מדאורייתא אלא מדרבנן. כן, כשמשה רבנו מתקן, זה לא דאורייתא דרבנן. ככה באופן פשוט. טוב, צריך מאוד לחשוב, כאילו, למה לעשות ככה את כל הסיבוב? כאילו, למה... טוב, אני לא יודע מה להגיד. בוא נראה את הסמ"ג, ספר מצוות גדול. זה רבי, הרמב״ם זה, כן? זה בית מדרש הספרדי, רמב״ם ריף. הסמ"ג, רבי משה מקוצי, מגדולי בעלי התוספות. המצווה השנית מדברי סופרים היא מצוות אבילות. מתוך דברי הלכות גדולות משמע, שמצווה להתאבל מן התורה על הקרובים ביום ראשון, שום המיטה, ביום הקבורה. הלכות גדולות מתקופת הגאונים, כמו הרמב״ם, שיש מצווה יום אחד. ויש להשיב, כי לא מצינו אבילות מן התורה כלל אחר שנקבר המת. כי אותו המקרא היה נינות וקודשים, כבר בארנו בספר מצוות לא תעשה. אבל בי שנאמר בתורה ויעש להביא בבית שבעת ימים, ניתנה תורה ונתחדשה ההלכה. אז הסמ"ג יותר קיצוני. מהתורה אין שום חיוב לשבעת ימי המשתה ושבעת ימי האבלות.
ואותן לפרק כמה דקטובות. השבוע למדנו את זה בגמרא במסכת כתובות. אם מת אביו של חתן או אמא של כלה, טרגדיה נוראית. ערב החופה, האבא של של החתן או אמא של הכלה נפטרים. מבואר בגמרא שהם רוצים שאנחנו חייבים אנחנו דואגים לסעודת החתונה. כלומר, בדרך הטבע, מה עושים? וגם ככה להלכה, מה עושים? טוב, דוחים את החתונה, זה הדבר יותר הטבע. אבל שם מבואר בגמרא, זה הפסד גדול מאוד, ההפסד החתונה, לא יהיה מי שיתרח. באים בני הזוג ואומרים, מקרה קיצוני, אנחנו רוצים קודם להתחתן. אבל איך אפשר להתחתן? ומה עם האבלות? בסדר, האבלות מתחילה רק אחרי הקבורה. אז אומרים להם, אין בעיה, נשים את המת בחדר, תתחתנו, ואחרי זה האבלות תידחה לה אחר כך. מכניסים את המת לחדר, ואת החתן ואת הכלה לחופה, הוא בועל בילת מצווה ופורש, ונוהג שבעת ימי המשתה, ואחר כך נוהג שבעת ימי אבלות. על מה? שמי המשתה שמדברי סופרים דוחין אפילו יום ראשון דאבלות. אתה רואה ששבעת ימי המשתה זה דרבנן, וזה דוחה את האבלות. סימן שגם אבלות זה דרבנן. זה ההוכחה של הסמק. לכך אין ראוי למנוע את אבלות בחשבון מצוות עשה של תורה. ואבל בי שבירושלמי דוחק להביא מקראות מן התורה שהאבלות שבעה, אינה מצוות עשה מיוחדת לכל, אלא סמך למנהג מביא. אז אומר הסמק עמדה עוד יותר קיצונית, שכשכתוב משה רבנו תיקן לישראל שבעת ימי המשתה ושבעת ימי אבלות, מהתורה אין חיוב לשום דבר. אין שום חיוב. בעצם אני חשבתי על זה קצת. מה זאת אומרת? ברור, זה כאילו, לכולנו ברור שככה התורה עושה, בעצם זה בכלל לא ברור. כלומר, חתונה ואבלות, שני המוראות, המורה הכי שמח והמורה הכי עצוב בחייו של אדם, האם התורה צריכה להתערב איך אני מציין את האירוע? אומר הסמג, לא. לא, התחתנת, מן הסתם אתה שמח. אני צריך להגיד לך, חתן אסור במלאכה, או חתן אסור פה, או חתן אסור, או שאתה חייב לעשות סעודות? לא, תעשה איך שאתה רוצה. קנה על אבלות, אני צריכה להתערב? אני נות צריך, נות ואבלות לא נוכל להסביר עכשיו את ההבדלים. אבל אבלות לא צריך להתערב, באופן טבעי אתה אבל. מה תעשה? לא יודע מה תעשה. עכשיו, זה לנו, אנחנו כל כך רגילים, זה מאוד מאוד צורם, כן? סיפר לי מישהו שהוא דיבר עם זה פרופסור, שהפרופסור, פרופסור אתאיסט, והפרופסור, טוב, היה הלוויה, למחרת הוא בא לעבודה, מה, כאילו, מה הבעיה? כאילו, אבא שלי מת, זה, מת. מה עכשיו? מה כל הסיפור? אז אנחנו מזדעזעים, אבל אומר הסמג, לתורה אין בעיה עם זה, התורה לא מתערבת. זה, משה רבנו תיקן, מאוד מעניין. הרמב״ם לא עד כדי כך חיצוני, הרמב״ם אומר שמהתורה יום אחד. עוד פעם, למרות שברור שהיה מינה קדמונים, האנשים, כאילו, אז להגיד מינה קדמונים, אפשר להגיד משה רבנו, כאילו משה רבנו, זה קשור לסוגיה כללית של תורש בכתב, תורש בעל פה. יש הדרכות שמגיעות מלמעלה, יש הדרכות שמגיעות מלמטה. משה רבנו מרגיש, אי אפשר לבטל אבלות ושבעת המשתה. בסדר, מה, התורה לא, בסדר, לא יהיה תוקף מדאורייתא, יהיה תוקף מדרבנן, שזה משהו מאוד... הבאתי פה רדווז, מצוות עשה להתאבל, אני אדלג על הדיבור הראשון, ואין אבלות מן התורה. דעת רבנו כדעת הגאונים, שיש אבלות מן התורה, והוא יום מיטה וקבורה, דווי נתרתי. כלומר, האבלות מהתורה ביום של המיטה והקבורה. כלומר, ביום של המיטה עד הקבורה. בלילה זה כבר דרבנה, אני לא נכנס לכל הסוגיות. ואחי משמע פשט על סוגיין דפרק תבול יום, דעיקה אבלות מן התורה, הוקרקתי והחיטה כי יומר. אבל יש מן האחרונים שכתבו שאין אבלות מן התורה כלל, אלא כל מדרבנן, ואין כאן מקום להעריך שריותיהם כתובות על ספרי. ומשה רבנו תיקן להם תירוב רעיון של הרדווז. כלומר, אף על גב שמן התורה אין אבלות אלא יום אחד, תיקן להם שאבלות נוהג שבעת ימים, שהוא ימי האבל כימי השמחה. כלומר, בימי המשתה ייתן אל ליבו יום המוות. וכן אמר שלמה, ביום טובה יהיה בטוב ויום רע רע. כשמשה רבנו מתקן שבעת ימי המשתה, שבעת ימי אבלות, זה עם כוונה מיוחדת. מה הכוונה? שיהיה אותו זמן. תדע לך, מעגל החיים. יש משתה, תזכור גם יש אבלות. בסוגריים אני אגיד שיש כמה וכמה
יש ספר, אני מכיר שהספר נקרא אור נגע עליהם. אין לי אותו, ראיתי אותו פעם. שהמון דברים דומים בין חתונה ובין אבלות. למשל שבעה, למשל, נגיד הקפות למשל. מי שיודע, יש מנהג, אשכנזים נוהגים להקיף הקפות בחתונה. יש גם מנהג של הקבות סביב הקבר, כשקוברים. לא כולם נוהגים, אבל יש מנהג כזה. כמובן, ברכות, הגמרא במסכת כתובות, נלמד אותה בעזרת השם, את הארץ, יש ברכות בבית האבל, ויש גם ברכות, ברכות מיוחדות שתקנו, ויש גם שבע ברכות. אנחנו מזכירים לו, כן? בימי המשתה תן לי בו יום המוות. טוב, אני רוצה יותר לחדד, אבל את הרמב"ם ואת הסמ"ג. בואו נראה את הירושלמי בפנים קודם כל. משה התקין שבעת ימי המשתה ושבעת ימי האבל, ולא התקין לאלמנה כלום. אף על גב די תאמר לא התקין, לא התקין לאלמנה כלום, תאונה ברכה מבועז, דכתיב ויקח בועז 10 אנשים בזקני העיר, ויום ישבו פה וישבו. כלומר, אם עכשיו נתחיל ללמוד תנ"ך נראה, וזה משהו שמלווה אותנו בתחילת מסכת כתובות, שהרבה דברים הם קדומים מאוד, כן? תאונה ברכה מבועז, בדרך כלל הברכות, כל הברכות באופן פשוט זה אנשי כנסת הגדולה. עכשיו אנחנו אומרים לא, שבע ברכות זה כבר בועז. בועז תיקן אפילו באלמנה, נכון? התחתן עם רות שהייתה אלמנה, קל וחומר בתולה. משה רבנו התקין שבעת ימי המשתה, שבעת ימי האבל. זה... ויש גם, אני לא אכנס לזה, יש מברכים את רבקה, והם רואים לאחותנו את תהילה אלפי רבבה, אז גם מזה לומדים סוגיות של נישואין. יש כל מיני מקומות, חתונות בתורה, שמזה לומדים את המנהגים. טוב, אבל עכשיו אני רוצה רק לסכם מה סדר הדברים. כלומר, לרמב"ן היה ברור ששבעת ימי המשתה זה רק תקנת משה, זה תקנת משה רבנו, והיה מנה הקדמונים. עכשיו כאן יש מחלוקת פנימית, האם התורה אמרה יום אחד, או התורה לא אמרה כלום, וזה רק תקנת משה רבנו, כן? זה מה שראינו עד עכשיו. אבל בואו נראה שני הסברים לירושלמי, מאוד מעניין. הפני משה וקורבן העדה. אומר הפני משה, מה הכוונה משה התקין? כלומר, דיש להם רמז מן הכתוב בתורה, דכתיב מלא שבוע זאת, וכן באבל ויס לאבל שבעת ימים. מעניין מאוד הפני משה, הוא הבין אחרת לגמרי, לא כמו הרמב״ם. גם לא בהרואים כמו הרמב״ן. זה לא תקנה של משה רבינו, אלא מה? מזה שהתורה סיפרה לנו על זה, אני מבין מזה שכך ראוי לנהוג. כן? בפירוש, שאלה טובה, שאלה מצוינת. אני רק אחדד, אני אגיד רק שנייה עוד מילה אחת, לפני שאני אענה לשאלה שלך. יש בעצם שלושה דברים בתורה. יש דאורייתא, יש דרבנן, ויש דברים שכתובים בתורה, ואתה מזה למד שככה צריך לעשות. למשל, יש כל מיני דוגמאות שהאחרונים דיברו עליהן. יש ארוחת שולחן על פסח, לאכול מצות שבעת ימים. אין חובה לאכול מצות, אומר ארוחת שולחן, רצון התורה. כתוב, מצות תאכלו שבעת ימים. להלכה לא פוסקים, רק יום אחד. אבל זה מכיוון אחד. כיוון שני, זה שמה יש רבו שר וייס, גם שמעתי שיעור, גם נדרס בספר שלו, צער בעלי חיים. כתוב בתורה שאסור לצער בעלי חיים? לא כתוב, כתוב המון דברים. למה אתה עושה לי ככה, אבינר? כי מה כתוב? מה? האתון צועקת על בלעם. אבל אתה יכול להגיד על ראיות יותר טובות. איפה יש בתורה צער בעלי חיים? הקם תקים, לפרוק את המסע מעל החמור של הפעל. אולי שילוח הקן, זה שאלה שם, יכול להיות שילוח הקן. יש לא תחוש משור וחמור יחדיו אולי. יש כל מיני מצוות שנוגעות בצער בעלי חיים. אז מזה אומרים חז"ל, צער בעלי חיים דאורייתא. אתה אומר, אולי אם יש מצוות, יש מי שמצער בעלי חיים דאורייתא עובר בלאו, שחייב מלכות? יכול להיות, אין הכרח להבין ככה. כוונה היא, התורה רוצה שלא תצער בעלי חיים. אז אולי גם זה מה שמתכוון הבני משה. כלומר, זה כאילו התורה אומרת לך, ממה שכתוב בתורה נבין שככה ראוי לעשות. עוד פעם, כל דבר צריך להגיד, טוב, בסוף הלכתי, הגדר זה תוקף דאורייתא, תוקף דרבנן. קורבן העדה הולך בכיוון אחר. משה התקין, כלומר, מדאורייתא התלנשו שבעת ימי המשתה ושבעת ימי האבל. הוא בכלל חושב שכל השבעה מדאורייתא. טוב, זה כבר חידוש ממש, לא ראינו מישהו שככה, ככה נקד שכל השבעה זה מדאורייתא, כן? אבל עוד פעם, השאלה היא מה זה, מה שהוקשה להם, מה הכוונה משה התקין? איפה משה, מי אמר לירושלמי שמשה תיקן לישראל?
כאילו הרמב"ם מבין את זה כפשוטו, משה רבנו עשה תקנה. הם הבינו, לא, לא כפשוטו, זה כתוב בתורה, זה הכוונה משה התקין. זה כתוב בתורה, ואז מה התוקף של זה? טוב, שאלה דון, דרבנן, דאורייתא. טוב, אז נסכם את מה שראינו עד עכשיו. שני נושאים ראינו, קודם כל ראינו בפשט הפסוקים, שמלא שבוע זאת, מה הכוונה מלא שבוע זאת? מה לבן רוצה מיעקב? מה הדיון פה עם יעקב? או מלאו ימי, מה יעקב רוצה ממנו? אז שיטת רשי, אמרנו, כלפי שמיה, ככה רשי מסביר, יעקב אומר, אני כבר צריך להעמיד תולדות, צריך להקים את עם ישראל, לכן צריך כבר להתחתן. הרמב"ן אומר, ללבן זה לא מעניין כל הדברים האלה, מלאו ימי הכוונה היא, נשלמה העבודה. אז מה לבן אומר לו מלא שבוע זאת? צריך להגיד שבעת ימי המשתה. מה אכפת ללבן שבעת ימי המשתה? היה מנהגי הקדמונים, ואז דיברנו מנהגי הקדמונים כבסיס למצוות התורה. תכף נסגיר את זה קצת יותר בחתונה ואיבה. אפשרות אחרת לגמרי אומר הרמב"ן? לא, מלאו ימי, יש פה יעקב, יעקב חשב שמלא שבוע זאת הכוונה היא תמלא את המשימה. ויעקב לא מילא את המשימה, יכול להיות שיעקב מילא, ולבן רימה אותו, זה חלק מהרמות של לבן. יכול להיות שגם יעקב ידע שהוא לא מילא את המשימה. הוא רצה להקדים את המלאו ימי, הכוונה היא, תן לי עוד. כן, כבר אנחנו בשנה האחרונה, בימים האחרונים. אז זה, ולבן לא מוותר לו על שום דבר, לבן מחייב אותו להשלים את כל המשימה איך שהיא. זה הנקודה הראשונה. נקודה שנייה שדיברנו על מיני הקדמונים, אז ראינו את שבעת ימי האבל ושבעת ימי המשתה, שבעצם רסומים, רמוזים בפרשה, לא רק זה, אלא... אוי, לא התקתי את הרמב״ם. הרמב״ם מביא, ההלכה הבאה ברמב״ם, שבאמת את אין מרבים שמחה בשמחה לומדים מלא שבוע זאת, באמת ככה הרמב״ם מביא את הפסוק הזה, שאין מרבים שמחה בשמחה. מלא שבוע זאת לך, ניתנה לך גם את זאת. אז יש, אנחנו כן באיזושהי רמה, יש איזה בסיס למיני הקדמונים. אבל הרמב״ם, אז גם הרמב״ם וגם הסמ"ג, זה היה ברור להם, וגם ככה, וגם אולי כאילו פשט הירושלמי לפי עבדי משה, היה ברור להם שהמינה הקדמונים לשבעה ימים. עכשיו רק השאלה היא, נחלקו הגדולי הדורות, הפוסקים, מה אנחנו עושים מינה הקדמונים הזה? האם התורה קיבלה, ברור שגם זה לא רק מינה הקדמונים בימי לבן, גם היום אנחנו עושים שבע ברכות וזה, אבל שאלה היא מה התוקף? האם הדאורייתא הזה יום אחד ומדרבנן שבעה, או מדאורייתא הזה שבעה, או שאולי זאת אולי לא ממש דרבנן, אלא פשוט ככה אנחנו עושים זה רצון התורה, בזה נחלקו הדורות השונות. אבל בסוף, כשאנחנו עושים שבע ימים, אנחנו מבינים שאנחנו פה, זה משהו אוניברסלי, כן? זה לא רק משהו שהתורה חידשה לחלוטין, בסוף זה משהו, או חז"ל חידשו לחלוטין, אנחנו ממשיכים מנהג עתיק וקדום של שבעת ימי אבל ושבעת ימי המשתה. טוב, יישר כוח. נו, חתונות בקרוב לכל מי שזקוק.